למזרון 5, להב מעיין נגד אהרון אלון. באמת שומט מאחורי גיא, תעבור בבקשה מעבר לגדר הלבנה. מתכוננים למזרן אחד. מאחורי הגדר השקופה שם. לא, בסדר. למזרן אחד מתכוננים רותם גיא נגד ממדור מקסים. למזרן 2 מתכוננים בן בסטת אדר נגד סמאג'ה יובל. מתכוננים למזרן 3 קוראים יניב נגד צומח אוסקר. מתכוננים למזרן 1 רותם גיא נגד ממדור מקסים. למזרן 2 מתכוננים בן בסטת אדר נגד סמאג'ה יובל. ולמזרן 3 מתכוננים קוראים יניב נגד צומח אוסקר. כל המתחרים שעומדים מול מזרון מספר 4, תעלו למעלה ותשבו. כל המתחרים פה מול. תעלו למעלה. ביקשתי מכם לעלות לשבת למעלה, אל תעמדו שם. תעלו למעלה. אתם לא מקשיבים, אנחנו נצטרך לפסול אתכם. תעלו 2 קומות למעלה, אתם תראו מצוין, אתם לא צריכים לשבת שורה ראשונה. עולים למזרון 4, ברדשבסקי דניאל נגד ולטוב מיכאל. עולים ל4, ברדשבסקי דניאל נגד ולטוב מיכאל. מתכוננים למזרן 1 רותם גיא נגד ממדור מקסים. למזרן 2 מתכוננים בן בסטת אדר נגד סמאג'ה יובל. למזרן 3 מתכוננים קוראים יניב נגד צומח